שלום, יש לי משהו לספר לכם על סוכות, סיפור מאוד מרגש. אנחנו יודעים שעיקר העבודה של סוכות, השמחה הגדולה של סוכות, הייתה בניסוך המים, שמחת בת השואבה, כתוב שמי שלא ראה שמחת בת השואבה, לא ראה שמחה מימיו. כל התיאורים בגמרא באמת אנחנו לא כל כך קולטים אותם, כי הם נראים לנו מופלאים, מופלאים ביותר. אז אני אספר לכם משהו על טעימה קטנה מהשמחה הזאת שהייתה לי. יש, מצאו כביש דרך, דרך שעולה ממעיין השילוח, מהמקום שבו היו שואבים את המים בשמחת בת השואבה, דרך שעולה מלמטה עד בית המקדש, קו ישיר של כביש שאיתו היו עולים, ושם היו שמחים את שמחת בת השואבה. זה בנוי בצורה יפהפייה, נמצא מתחת לבתים של הערבים שם, במה שקוראים היום הסילואן. איזה סילואן? שילוח. למעיין המדהים הזה שמפחק כבר אלפי שנים מזמן דוד ושלמה, בזמן בית ראשון ובית שני. אז המים, אותו מעיין נמצא, הדרך כבר גם נמצאת, וכבר אתה ממש מרגיש שאלוקים מדבר אלינו, אומר לנו, הנה, אני מכין לכם את הדרך, את אותו מסלול שבו היו הולכים אלה ששמחו את השמחה הגדולה של בית השואבה. זה מפליא, מפליא לראות את המקומות שבהם דרכו אבותינו, לראות את המקומות שבהם הם שמחו שמחה שלא נראתה כמותה. להיות במקום שבה הם זכו, חכמנו אמרו, לשאוב רוח הקודש. ממש כך. מרוב שמחה היו שואבים רוח הקודש. איזה פלא, איזה פלא, איזה פלא. ובמקום הזה, אנחנו יכולים היום לדרוך במקום שבו דרכו אבותינו. חכמנו אמרו, שכשהיו אנשי החוגגים בשמחת בת השואבה, מגיעים לשער המזרח, היו אומרים במקום הזה, בבית ראשון, היו חוטאים והיו משתחווים לשמש. אבל אנחנו, איננו ליה וליה איננו. זאת אומרת, הם מזכירים שבכוח השמחה הזאת, הם מצליחים לעקור את יצד העבודה זרה. זה מה שהגמרא אומרת, שהשמחה הגדולה שהייתה בזמן בית שני, היה לה כזה כוח עצום. עד שעקרו באמצעותו יצר העבודה הזרה. ומעשה אבות, סימן לבנים. גם אנחנו צריכים להוציא מתוכנו שמחה גדולה. שמחה גדולה מאוד, שבאמצעותה, כן, באמצעותה עוקרים את יצר העבודה הזרה, את יצר העריות, את כל אותם קליפות רעות שעוד מעכבות את הגאולה השלמה, היא רצון שתהיה במהרה בימינו אמן. Момент мудрости с Коль Эль Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.